היה מוסד שהכתיב אופנות, טרנדים, אבל אחרי דעיכה מסוימת בשנים האחרונות הוא עבר שיפוץ נרחב, והשאלה עד כמה בעלי העסקים מרוצים מהמהלך הזה, הנה התשובות. שלום לכם, רחוב שינקין עבר שיפוץ נרחב, תשתיות, מדרכות, מסלול אופניים ומה לא. איך התמודדו עם זה בעלי העסקים? מה דעתם על השיפוץ? והאם גם כל זה יעורר את הרחוב הזה? יצאנו לשינקין, יישארו איתנו. שלום מנחם. יובל? כן. מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? מה איבדת פה? למה איבדתי? עיתונאי כל כך חשוב, יש תקשורת. כן, אז גם בעל חנות. חשבתי שננצל את הראש היצירתי ונפתח חנות למגנטים. למה? למגנטים. למשל, תיגש רגע לספרייה הזאת, תביא לי משם ספר. כן, אי אפשר, כי אתה רואה מנחם, כל זה מגנט. מה תחייה הייתה אומרת על זה? אני מתי כזאת שלא באתי לעשות כתבה על מגנטים, באתי לעשות יותר כתבה על רחוב שינקין, שאומרים שהוא מתפתח או שינה צורה. נכון. ואתם החדשים פה, זה ככה הימור לא קטן. תשמע, הרחוב נפתח מחדש בסך הכל לפני שבועיים. הוא היה במשך כמעט שנה וחצי בשיפוצים, עיריית תל אביב השקיעה כאן כמעט 30 מיליון שקלים, ומה שקורה עכשיו, כתוצאה מהשיפוץ, באופן טבעי הרבה חנויות חלשות עזבו את הרחוב, והרחוב חוזר להיות קצת כמו בעבר. אנחנו מנסים לבנות את הרחוב הזה בצורה של כמו קניון בעצם. שיתוף פעולה, אתר פייסבוק משותף לכולם, סטוק דיי כל שלושה חודשים לעשות איזשהו מבצע ולהעיר פה את תל אביב ומחוצה לתל אביב. ונהל את זה, את הרחוב הזה, בצורה של קניון, מה שאין עדיין בשום מקום במדינה, ואני מאמין שבזמן הקרוב מאוד יהיה פה עם החנויות שאני יודע שנפתחות כאן, ועם החנויות של המעצבים שפתחו כאן, שינקין תחזור להיות מה שהייתה. לעולם לא תחזור להיות מה שהייתה לפני 3 ו-4 שנים, כי אין מה לעשות. מנחם! אה! בוא. מה העניינים? לא יודע, שברו לך את המספרה. כן, מחדשים אותה. אתה מדבר איתי על התחדשות, אבל אתה חס על פה מאחורה, יש לי פה 1, 2, 3, 4 חנויות שהן סגורות. אבל ברגע שהמקום ייכנס לשיבום של עבודה, החנויות האלה יתמלו, ויתמלו ברעיונות מקוריים. המקום הזה מחבר בין רוטשילד לבין שוק הכרמל. זה רחוב תיירותי, מכיוון שהוא מחבר שני קצוות של מדינת ישראל, משוק הכרמל לרוטשילד. ויש פה הרבה תיירים, גם ישראלים. שלום, מה שלומכם? מה, באתם לטייל? כן, גרה בשינקין, שותה בקפה תמר, רוצה לעשות גם סרט קצר. מה אהבת ברחובי שינקין? זה היה כמו בבית, תראה, רצית מכולת, היה לך 2, 3, 4, 5 ירקות, היה סנדלרים, היה לקנות כפתורים ומחט ומה שרצית, יוכלת לקנות בשינקין. עכשיו שמע, כמו שאמרתי, שמטס, נליים, תכשיטים. 1,500 מגנטים. 1,500. תשמע, התקדמנו. אתה יודע, יש היום באמת המון המון המצאות. למשל, זה פותחן של בקבוקי שתייה או בירה. שקט. זה איזה שרצקי מירוני קריית שמונה ישמח לקבל כמתנה. אנחנו נפרגן לו את זה. כתוב שישנו פה אנשים שיגידו ואומרים, שינקין הישן, דווקא עם קצת חורים בכביש וקצת ככה דברים שלא בדיוק פיקסים, אנחנו אוהבים את שינקין הישן יותר, אתה יודע. אז קודם כל יש כאן עדיין משינקין הישן, תלך, יש כאן עסקים בני 30 ו-40 ו-50 ו-60 שנה אפילו. אתה יודע שאני זוכר שאני גדלתי ברמת גן, אמרו לי שבתי הדפוס במדינת ישראל נמצאים ברחוב שינקין. וכמה היו אז, לפני 40-50 שנה? היו 10. כן, כמה נשארו? 2. תאמר לי, אתה אוהב את השינוי, השינוי הגדול שחל בשינקין בשנה האחרונה? כן, השינוי הוא לטובה. אהבתי גם את הצורה הקודמת. אני גדלתי פה ברחוב, ואני זוכר כמו תמונה, כל מקום שהיה פה, כל חנות שהייתה פה. תשמע, עשו לכם פה, בעיקר לך ולי, אתה רואה שביל אופניים? בזמני, גם היינו נוסעים אופניים, אבל לא היה כמעט מכוניות, אבל היו שתי קווי אוטובוס שעברו פה. בשינקין. ועברו, כן, קו 19 וצד 10, כן, עברו בשינקין. טוב, מנחם, הזמן נדלקת על משהו, אתה רוצה? האמת היא כזאת, תראה, יש פה את הדבר הזה שאני שם על המקרר, לפחות אני אשים את זה, אני אוכל פחות, אבל תחיה אוהבת ספרים לקרוא במיטה,
היא לא אוהבת. מה היא אוהבת? היא אוהבת אותי, והרבה. אז יש, גם על זה כבר חשבנו, בבקשה. חיה, זה בשבילך. חברים יקרים, מתיחת פנים כמו שרחוב שינקין עבר היא לא דבר פשוט, במיוחד לא לבעלי העסקים. התוצאה אגב בהחלט מעודדת. האם כל זה גם יוכל להחזיר את שינקין לימי תפארתו? ימים יגידו.